הנרי, מזל טוב לך מתוק שלי. מזל טוב לך ליום ההולדת שלך. כמה אני שמח שאתה חבר שלי. כמה אני אוהב אותך. וזה פשוט בגלל מה שאתה. אתה פשוט בן אדם מקסים. נדיב, עם חוש הומור, שנון. אתה ממציא מילים חדשות. ואתה בעיקר יש לך נתינה אינסופית. ממש ממש אינסופית. שתמשיך להיות ככה. 60 זה אחלה מספר, זה אחלה גיל, ותמשיך לשגשג ותגשים את כל מה שאתה רוצה. לחייך, הנרי. הנרי, שבוע טוב, מזל טוב ליום ההולדת שלך. אני בדרך למשמרת, מאחלת לך יום הולדת שמח, מאושר, בריאות, הצלחה, שמחת חיים, כל מה שאתה מאחל לעצמך וכל מה שיש לך, רק טוב, אמן, אתה והמשפחה המקסימה שיש לך. אתה יודע שאנחנו אוהבים אתכם, כן? בגלל זה נסענו גם עד לפה. אז שיהיה לך יום הולדת שמח ומאושר, אמן. עכשיו הרשות נתונה. הרשות נתונה לי. אני מצטרף לאיחולים של גברת חני. אתה יותר קשיש ממני בקצת, אז אני גם כנראה אעבור את זה באיזשהו שלב, גם לי עוד מעט יהיה 60 בקרוב. לא להאמין, אנחנו היינו ילדים כשהכרנו. אני רוצה בהזדמנות הזאת לאחל לך ולכל המשפחה שלך, לרותי ולכל הילדים, בריאות והצלחה. אתם משפחה נהדרת, אנחנו מאוד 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 אוהבים אתכם. בשבילי אתה לא כמו אח, אתה ממש אח, למרות שאנחנו קצת בפיזית רחוקים, אבל בנשמה אנחנו תמיד קרובים, ולא נותר לי אלא לאחל לך שיהיה לך הצלחה גדולה לכולם, לכל המשפחה, לכל הילדים, לרותי הנהדרת, שיהיה כל טוב. הנרי נחובס, מזל טוב ליום ההולדת שלך, עד 120, כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך, ביי. אני רוצה לספר סיפור קצר על הנרי. מי שלא יודע מהמשפחה שלו, מהחברים, שהנרי פעם כמעט והשתתף בצליחת הכנרת. כן, כן. הוא היה אמור לצאת עם המשלחת של בית ברל לצליחת הכנרת. אבל מה, אני ושמוליק היינו צולחים מדי שנה את הכנרת, והנרי היה בצוות המנהלה, מה שנקרא, האחראי על הכל מסביב. אז יום אחד הנרי בא ואומר לי, הנה, ביקשנו ממנו, אולי תצטרף אלינו לצלוח את הכנרת. אמר, בסדר, אין בעיה. אבל רק שישימו לי מעקה שם, אני אוכל לצלוח. אוקיי. ניסינו לארגן מעקה באורך 4 קילומטר בכנרת, זה היה מבצע לא פשוט, אבל לא הצלחנו לעשות את זה. ופה פספסנו איזה שחיין מעולה שהיה צולח את הכנרת, לפי דעתי. אבל זה היה כיף, זה היה חוויה לנסוע עם הנרי ועם כל הצוות לטבריה. להנרי היקר, חבר יקר, הגעת לגיל 60. אני רוצה לאחל לך מזל טוב ויום הולדת שמח, וקשה לי להאמין שהגעת לגיל 60. פעם 60 זה נשמע, היה עדי המון, אבל הזמן עובר מהר, יא אלק, לא להאמין. אז שוב, מזל טוב, ברכות, המון ברכות לבביות. אתה חבר יקר, אני מאוד אוהב אותך. מזל טוב הנרי, הגעת לגיל 6, כל הכבוד, גם אני בדרך. הכרנו כשהיינו בני 20, היינו שערות על הראש, עכשיו יש לנו גרה מזיינה, וכל טוב. הנרי, מזל טוב, חברנו היקר. אנחנו מכירים למעלה מ-35 שנים, חברים טובים, עברנו המון ביחד. אני זוכרת את ההיכרות שלך ושל רותי, את הערבים שלנו במסיבות הריקודים באולם הספורט בבית ברל, את ריקודי הרוק שהיית מרקיד אותי. אנחנו מלווים אתכם, אתם מלווים אותנו בחתונות, שמחות,
טיולים עם הילדים. בקיצור, הפכנו להיות משפחה גדולה, ואנחנו מאחלים לך המון בריאות, ושתמשיך עם שמחת החיים שלך, אתה 10, ושיהיה לך רק טוב. היי הנרי, מזל טוב גם ממני, הרבה בריאות ואושר, איש יקר. Happy birthday to you, Henry. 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 Bravo, Henry. Henry, chantons tous Mazal Tov. Henry, chantons tous Mazal Tov. Et pour Henry, chantons tous Mazal Tov. La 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 la. Et pour Henry. Ouais, Shibani, tu es devenu Shibani, cousin, hein? Alors je te souhaite un très bon anniversaire, mais tu restes toujours aussi jeune, mon cousin. Je t'embrasse, je t'aime, à très très bientôt, hein? Grosse bise. אנחנו נמצאים בפאי, עיירה קטנה ומקסימה בתאילנד, ורצינו לברך אותך ליום ההולדת ה-60. אתה אומנם קרוב, אבל אתה בעיקר קודם כל חבר קרוב. אי אפשר לשוחח איתך ולדבר איתך בלי שבשלוף ככה אתה תוציא לנו איזו אסוציאציה מצחיקה, ועל הדרך גם איזושהי בדיחה. אבל בעיקר יש לך לב רחב ורגיש, ובגלל זה אנחנו קודם כל אוהבים אותך, ואנחנו בכלל אוהבים את כולכם, ואנחנו מקווים לחגוג איתכם עוד הרבה ימי הולדת מאושרים ויפים וטובים. מזל טוב! לאהרון אחי, מזל טוב, בהגיעך לגיל 60, ברכות חמות. גיל 60 זה לא צחוק, זה לא משחק, זה גיל שאתה צריך לקחת על עצמך עול תורה ומצוות, ותמשיך להיות איך שאתה. המון מזל טוב. אהרון, חיברתי איזשהו שיר קטן, כשמגיעים לגיל 60, אולי מרגישים כבר ממש אנשים. עבר ארוך ומאוד מרשים, ועתיד מבטיח עם ימים מרגשים. לכבוד הגיל הזה, 60, אנו מאחלים ומבקשים שיהיה זמן פנוי לילדים, לנכדים כמובן שיהיו בקרוב, שיהיה קשב לדברים המיוחדים, שתהיה בריאות, זה חשוב כל כך, וכל המרבה הרי זה משובח. שתהיה אהבה לעצמך ולסביבה, שתהיה השלמה והמון שלווה. אהרון, אחי היקר והאהוב, לפי דברי חז"ל, הגעת לגיל השלישי, אך צעיר אתה ברוח. אני מאחלת לך להגיע לישיבה ולגבורות ואף לסוח. דע לך שגיל 60 זה בדיוק הגיל, בו תמצא עניינים חדשים בהם אתה לא רגיל. יש לך תכונות חיוביות רבות, וטוב לבך אין כדוגמתו. במשפחה נתגלית מאז ומתמיד כבן להורים ואח טוב לב, מסור ועוזר לכל העולם. בילדותך היית ביישן ועקשן באופן מחריד ביותר. זכור לי סיפור כאשר הוזמנו ליום הולדתו של ראובן, חברנו לכיתה שלי וחבר שלך. היה לו חגג יום הולדת. אבא שלח אותנו עם מתנת יום הולדת שוקולד פרה מאז ומימים שעברו, והתביישת להיכנס עם המתנה הזו, וחיכית בחוץ לאורך כל יום ההולדת. אני כמובן נכנסתי, חגגתי ושמחתי. אני אחותך אוהבת, מאחל לך המשך עשייה, הצלחה, ותמשיך קדימה. נאחל לך פרנסה טובה, בריאות שלמה, באריכות ימים. אוהבים אותך, מירי ורפי. היי, מזל טוב לאחי הקטן, מוזר שאתה כבר בן 60, עדיין אופטימי, נפש של ילד. מאחלת לך מזל טוב ענק, המון שמחה וחיים מאושרים.
אהרון היקר, המון המון מזל טוב, יום הולדת. אני בכלל לא מאמינה שאתה בן 60, כי זה לא מסתדר לי בראש. אתה נראה כל כך צעיר, ברוח, בהתנהגות, במראה, בכל. זה לא הגיוני. רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, המון בריאות, אושר, שתמשיך להיות אופטימי, כי אופטימיות זה שם המשחק. ושתצליח בכל, תקשיב את כל החלומות שלך, ואני יודעת שיש לך המון חלומות. טוב, אני לא כך טובה בלדבר, אז סך הכל אין לי דרך להסביר את הקשר בינינו, אבל יש בינינו איזה קשר סמוי, שרק אנחנו מבינים אחד את השני. ושנמשיך להיות בקשר כזה, ועוד הרבה שנים של בריאות ואושר וחוויות והנאות עם רותי, עם הילדים, עם הנכדים בעזרת השם, ואיתנו האחים. אז עד 120, כ-20, ומכל הלב את כל הטוב שבעולם. רוצה להגיד מזל טוב להנרי? תגידי מזל טוב. רוצה להגיד מזל טוב להנרי? אהלן הנרי, מזל טוב. אני שולח לך הרבה ברכות. יום הולדת חשוב, 60. רציתי להגיד לך שאתה בן אדם נדיר. זכיתי להכיר באמת איש שלא פוגשים כל יום. כל כך צנוע, כל כך אהוב ואוהב את הכל וחופשי בנפשו. וזהו, תזכור שביום שנולדת זה היום שאלוהים החליט שהעולם הזה כבר לא יכול להתקיים בלעדיך. במקרה שלך זה באמת נכון. וזהו, שיהיה לך הרבה נחת. היי אבא, המון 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 מזל טוב. כבר בן 60, איזה ילד גדול. עכשיו באמת, אתה דוגמה מושלמת לאמא גיל, זה רק מספר. לא רק שאתה נראה צעיר, והגנים שלכם זה משהו, באמת. תודה לירושה. אתה גם חי ובועט כמו רוקסטאר בנשמה. אתה שר ומנגן ורוקד ותמיד מלא שמחת חיים. ואני מאחל לך שתמיד תהיה ככה שמח וקורן ותמיד תעשה אנשים מאושרים, כי אתה פשוט אלוף בזה. אתה מצחיק ושנון בטירוף, ואין בן אדם אחד שפגש אותך והכיר אותך ולא יתאהב בך. באמת, זה בלתי אפשרי. אני מקווה שתמשיך להיות מסור לדברים שאתה אוהב, ולעשות אותם הכי טוב שיש, כי אתה פרפקציוניסט ואתה תותח בכל דבר שאתה עושה. ואני מאחלת לך המון בריאות ואושר והצלחה בכל דבר שתעשה. אני אוהבת אותך עד אין סוף, וזהו, יום הולדת שמח. מזל טוב אבא ליום הולדת 60, אתה עכשיו נכנס לעשור השביעי של חייך. אמנם עדיין עם שמחת חיים של ילד בן 7. רוצה להגיד לך המון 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 מזל טוב, ושהמון אושר והמון שמחה והמון רגעים טובים, ושתמשיך לצחוק ולהצחיק, אפילו אם זה בדיחות קרש, לא כאלה מצחיקות. אבל העיקר שיהיה לך הרבה בריאות והרבה שמחה, ואוהב אותך המון. יום הולדת שמח. היי אבא שלי, אנחנו פה כולם שמחים מאוד לקחת חלק ביום הולדת 60 הענקית שלך. בנפש אתה מרגיש כמו בגיל שלי לפחות, ולפעמים אפילו צעיר יותר, וכל הזמן כל כך אופטימי ושמח ומלא שמחת חיים ומצחיק, וכל הזמן דואג שיהיה סביבך שמח ושלכולם יהיה נעים, ובדרכך שלך תמיד מוצא איך להתחבר לכולם ולכולם לגרום להיות מחוברים אליך. ביקשנו מכולם לשתף בחוויות, חלק שיתפו וחלק ברכו, ואני זוכרת חוויית ילדות קשה. אני חושבת שהייתי ילדה בת 5 או 6 והיינו באיזשהו נופש משפחתי, והיינו בבריכה, הייתי עם הגלגל הזה שמכניסים אליו את הרגליים, ואתה היית איתי וביקשת מרונית שתבוא לשמור עליי. רונית זה נו,
והלכתי לשחות, ופתאום התהפכתי. ואני הפוכה לגמרי, בתוך הראש שלי, בתוך המים, הרגליים שלי בחוץ, ואני לא מצליחה להתהפך, אני מרגישה שעוד רגע אני הולכת למות, וככה תוך כדי הפאניקה בתוך המים, אני פתאום רואה את אבא שלי ככה שוחה אליי בפאניקה, מהר, שוחה והופך אותי. אני חושבת שכבר באותו רגע ידעתי שאתה המושיע שלי, האיש שאני הכי יכולה לסמוך עליו בעולם, שתמיד יהיה שם בשבילי, ושתמיד יתמוך בי ולא משנה מה, ושישמור עליי. אני קצת מתרגשת. אני לא מכירה הרבה אנשים שקשורים ככה להורים שלהם, ואמא ואבא שלי שאתם מדהימים ושזכיתי בכם, בכלל במשפחה שלנו. אתה חבר הכי טוב שלי. אני מקווה שכל החיים יהיה בינינו כזה קשר טוב, שנמשיך להיות קרובים, ושנמשיך להיות משפחה כזאת מדהימה וחמה. אני מאחלת לך, מרגש, מכל הלב, יום הולדת שמח והמון מזל טוב, ומגיע לך את כל המזל הטוב שיש בעולם הזה, ושתהיה בריא. ואני יכולה להגיד עוד הרבה קלישאות, כמו על נכדים בעזרת השם, שננסה לדאוג שיהיו בקרוב. בעיקר אני מאחלת לך שתמשיך לפרוח וליצור ולכתוב ולהלחין שירים, כי בטח עוד תהיה ג'ון לנון הבא, בעזרתו של בעלי היקר אורן. שתמשיך להיות לך זוגיות מדהימה ומעוררת השראה עם אמא, ושתמשיך להיות אבא הכי טוב בעולם ובן אדם מדהים לכל הסובבים אותך, ובעיקר תהנה מהיום הזה. יום הולדת שמח. היי הנרי, זה קשה מאוד לצלם ברכה ליום הולדת, כי יש הרבה מה לומר, אז אני אשתדל לעשות כמה שאני יכולה. הכרנו בערך לפני 37 שנים בבית ברל, אז הייתי חיילת צעירה, קטנה, ואתה סימנת אותי בתור אשתך לעתיד. אני שמחה, כי אנחנו חיים ממש באושר, לא באושר, בעין, אבל זה גם מספיק טוב. אפשר ללמוד ממך הרבה מאוד דברים, כמו למשל איך תמיד לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה, בלי להסתכל אחורה, תמיד להיות אופטימי, תמיד לשמוח, ואני מאחלת לך שכל החיים שלך תהיה כזה. לחיות במחיצתך זה תמיד לחייך, תמיד לצחוק, תמיד להיות שמח, וזו זכות גדולה. אנחנו יחד הקמנו משפחה מקסימה, 3 ילדים שאני כל יום מודה לאלוהים שיש לי אותם, חתולה, ומאחלת לך שתמשיך להיות אופטימי ללא תקנה, ילד נצחי, זמר מבוזבז, נגן מבוזבז, רקדן מבוזבז, אבל לא אחד כמוך יראה בזה בזבוז. כי אתה ממשיך לרקוד וממשיך לנגן וממשיך לשיר, שאולי יום אחד זה יהפוך לאיזשהו להיט. מי כמונו, בני המשפחה, יודעים על מה אני מדברת. מאחלת לך בעיקר בריאות. שתמשיך לעשות מה שאתה אוהב, מכל יום לקום ליום חדש, שמח, בריא, ושנחגוג לך עוד המון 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 ימי הולדת כאלו. מזל טוב.